שרה לא רוצה שיחרטו לה את הרגל, גם אם היא תמות מזה, לה זה לא אכפת. שרה לא רוצה שיחרטו לה את הרגל, היא לא מוכנה לחיות עם רגל אחת. שרה היום בת 78, אלמנה לא מזמן, נכדים חמודים, היא גרה ברחוב המדרגות בירושלים, קומה רביעית בלי מעלית. שרה חולה כבר שנים בסוכרת, יש לה פצע גדול על רגל ימין, אם היא לא תנותח הזיהום מתפשט ומשם עד הסוף זה רק כמה ימים. אבל שרה לא רוצה שיחרטו לה את הרגל, גם אם היא תמות מזה, לה זה לא אכפת. שרה לא רוצה שיחרטו לה את הרגל, היא לא מוכנה לחיות עם רגל אחת. שרה אומרת, אם היית יודע איפה דרכו הרגליים שלי, איך הלכתי בשלג מהקרון אל השער, ושנתיים אחר כך בכיוון השני. שרה נזכרת איך היא בישראל היו אז הולכים עם סיבות ריקודים, הוא היה לובש סנדלים עם גרביים והיא חצאית אדומה עם פרחים. שרה אומרת, אם היית יודע איך הוא היה מוביל את הוואלס, היה שם אחד עם אקורדיון מרומניה ואחד עם כינור מארצות הבלקן. הוא היה אוחז בעדינות במוצניים, שם את היד שלי בשלו, הוא היה תוך כדי מביט בעיניים, לפעמים גם חייך חיוכים לעצמו. נו, אז שרה לא רוצה שיחרטו לה את הרגל, גם אם היא תמות מזה, לה זה לא אכפת. שרה לא רוצה שיחרטו לה את הרגל, היא לא מוכנה לחיות עם רגל אחת. שרה יודעת שכבר לא יהיה יותר טוב, שרה מבינה שהמוות קרוב, והיא רוצה להביט בו בשתי העיניים ולרקוד איתו ואלס על שתי הרגליים.